גדל בלבנון כדרוזי בשם מייקל מנסור נאסר. בגיל 11 עבר לארצות הברית. בגיל 19, אחרי שצייר את באטמן ווונדר וומן, הוא דורג בין 10 ציירי הקומיקס הטובים בארצות הברית. כשהוא החליט שהוא רוצה להתגייר, הוא גילה שהוא בכלל יהודי. הוא נתקע בלבנון במלחמת שלום הגליל, והיום הוא גר באופרה שבחבל בנימין. אם הוא לא היה אמיתי, היינו חושבים שהוא דמות מקומיקס רב עלילות. מיכאל נצר, שלום. שלום וברכה. ברוך הבא, תודה שהגעת. ברוכים הנמצאים, ותודה על ההפרזה בהקדמה הזאת. מי הדמות שאיירת שאתה הכי אוהב? אני קרוע בין 3 דמויות על דבר הזה. רב קוק, רבי מלובביץ' ורב עובדיה יוסף. וואו. וציירתי את 3 בתקופה שאני מנסה להביא את הציור לשיא, ושמה 3 טובים לי, הכי טובים. חשבתי אני קרוע בין סופרמן, וונדר וומן, בטמן. בעבר הרחוק קצת. כן. למה בחיים הקודמים שלך אתה מתגעגע? יותר מכל, אני חושב, המקום האמצע הזה שהייתי בו פעם בין כל קצוות החיים. היה מקום באמצע, והחיים מושכים אותנו לקצוות. ועדיין מחפשים את הקצוות. אני חותר הרבה וביתר סט למקום האמצע הזה. בכל עניין ועניין. אתה חותר, אתה אומר, וזה נראה כאילו המקל נדודים שלך הוא גם מקל חתירה. אז נדמה לי שזה חלק מהמהות שלך. ובוא נתחיל בהתחלה. גדלת בעצם כילד דרוזי בלבנון עד גיל 11, כמו שאמרתי, מגיל 3 עד 11. מה זה אומר? מה זה מותיר בך? לא מעט. אבל הטעם של מה שהותיר זה בעצם מה שנותר. מה שאני רוצה להגיד, שהחיים של הקהילה הדרוזית, החיים שחייתי בה עד גיל 11, לא מרגיש זהות דרוזית. אף דרוזי לא מרגיש אותה, כי היא טבעית. זה כמו אם היינו יהודים דבד על הפלנטה, לא היינו חושבים משהו מיוחד על היהודיות שלנו, יהודיות הזאת. כלומר, הדרוזיות לא הייתה משהו ש... לא הייתה משהו שלא היה פעולה, לא היה שום דבר. החיים בלבנון בתקופה הזאת גם היו יחסית טובים למה שכמובן אפשר לדמיין היום. אבל הרושם אולי בסופו של דבר, שהתחברתי לטבע, אז הייתי בכפר קטן של 200 איש, וגם לרוח, אני אישית. תקרן אותך, איך קוראים לכפר בלבנון שבו גדלת? דייב קוביל. איך? דייב קוביל. מסקרן אותך לחזור לשם היום? אני בקשר עם אח ואחות שגרים שם, וכן, מסקרן אותי, כן. בוא נסביר רגע, אבא שלך הוא דרוזי. נכון. אמא שלך לא ידעת בכלל. נכון. מה היא? כן. עד שאנחנו נגיע לזה באיזשהו שלב בחיים, גילית שהסבתא היא יהודייה שאומצה על ידי משפחה דרוזית. כלומר, אתה גדל לחלוטין כדרוזי לבנוני. צריך, לא בדיוק, כי האמא והרוח של הבית ומי שגדלה אותנו, היא בעצם אמריקאית, היא מעט מאוד דרכה רגלה בלבנון בחיים. והתרבות האמריקאית היא, המקום האמריקאי שגדלה בו, על אף שהוריה היגרו, כמו שהיא ואבא שלי היגרו אחר כך, או אבא שלי היגר בעצם, היא הייתה שם כל הזמן. אז הוא החזיר אותה ללבנון, והוא נשאר באמריקה, זה הפרדוקס הגדול. היא פשוט רצתה להיות אמריקאית לחלוטין, כן? אי אפשר, זה היה לה מאוד קשה בלבנון. משהו בשוני התרבויות, והיא מאוד רגישה, ולא היה לנו קל. ויש לך היום אח ואחות? כן, אח. שגרים בלבנון. גרים בלבנון, כן. ממש באותו כפר, אח שלי גר בבית שגדלנו בו, ואחותי נשואה למישהו שכן שם, כן? שהיה לנו בכפר, כן? הם יהודים.
בטח שהם יהודים על פי האם, אבל מה יאמר הציבור, מה תאמר הדרוזיות עכשיו אם הדבר הזה לא נודע בזמנו, כי הדרוזים לא אוהבים להוציא דברים, אם עצנו מישהו לא דרוזי, אפילו אם זה יהודים. זה לא יוצא החוצה, זה לא ידוע. זה אחת הסיבות אולי שאמא שלי בכלל, זה לא... היא לא צריכה, היא לא רוצה להתעסק בזה. כן. פשוט נחיה, יש, המשפחה אפשר להבין שיש מי שנוטה לצד היותר ערבי, ומי שכאן יכול כן. לקרות בזה קרה. ואז כדי ליישר את הכל רוצים, כולם כן. מנסים להיות אמריקאים פרווה. אז פרווה אתה כנראה לא מסוגל להיות. לא. הגעתם לארצות הברית בגיל 11. היה לך כישרון מולד לציור, ובגיל מאוד מאוד צעיר, בגיל 19, נבחרת להיות אחד מעשרת המאירים של הקומיקס הטובים בארצות הברית. מה קרה שם? אוקיי, זה רק ליישר. קצת ליישר את זה קצת. אני התחלתי לעבוד בגיל 19, והמעמד הזה של עשרה ציירים העולים המבוקשים ביותר בניו יורק, בעולם הקומיקס, שנתיים אחרי שהגעתי, אז זה בתום השנתיים, זאת אומרת, היה תהליך. אני מגיע ועובדים קשה שנתיים. מה קרה? איך זה תפס אותך? מה בקומיקס תפס אותך? אולי הגבורה תפסה אותי. תפס אותי העניין של הבהירות בין טוב לרע, והוא... כאשר הוא מלובש בכלים קצת פנטסטיים, אבל יושב על המציאות שלנו. בביגוד, בליבוש פנטסטי קצת. אז אנחנו רואים עכשיו דברים שעשית בתקופה ההיא בניו יורק. תספר לי קצת על העבודה, על הדמויות. אלה עבודות באטמן שציירתי ללקוחות. אז בתקופה הזאת יכולתי לפתח. זה בחוברת יצא, זה יותר דומה לסגנון שאהבו אז. אלה ציורים מתוך חוברות קומיקס של באטמן, כן. זה חוברות קומיקס חוברות שבעצם קומיקס. עובדים עליהם כקבוצה, נכון? כן, אחד מצייר. אני מצייר את זה, אבל בעיפרון, מישהו אחר עובר על זה בדיו, ועוד מישהו שלישי צובע, ועוד מישהו רביעי כותב את האותיות ומסדר את הטקסט. וכשבתקופה הזאת, עד היום הקומיקס הוא כמובן מאוד מאוד משפיע, אבל בתקופה הזאת, הקומיקס הוא, אתה הופך להיות מגה סלב כזה. בתוך עולם הקומיקס, כן, וזה האירוניה הגדולה, כי התרבות האמריקאית אז עדיין לא החשיבה את הקומיקס, היה רק תחילת הדרך של לחשוב שאולי יש משהו. עד אז נחשבה כתרבות, תת-תרבות ממש יענו. כשאני חזרתי לשכונה שלי בדטרויט אחרי כמה חודשים, חצי שנה בניו יורק, שהוא, מה אתה עושה שם? ציירת סופרמן. אז מישהו אמר לי, מה, אנשים מבוגרים באמת עובדים בזה? כן? חשבו שזה משהו לילדים. אם זה לילדים, אז תביא נוער שיעשו, יכתבו. אני לא יודע מה חשבו, אבל זה עולם מאוד רציני. הייתי אומר גם מבחינת ציור, רק מלאכת הציור, איור וזה, הייתי אומר שהכישרונות שיצאו מהקומיקס הם מהמפותחים ביותר בעולם. מה יש באמנות הזאת שהוא אחר? מה הייחודי? קודם כל, משהו שנשכח לנו בעידן המודרני ופוסט-מודרני. ציור זה מלאכה. זאת אומרת, יש ציור שמבטא משהו שאתה יכול לזהות, ויש ציור שרוצה להיות אבסטרקטי ולתת לך הרגשה. אבל הציור עצמו הוא ציור של יכולת לבטא את המציאות שלנו בתלת מימדיות בכלים פשוטים כמו עיפרון או צבע שמן. ובקומיקס הם חייב ללמוד איך לצייר את הכל, אתה מצייר רחוב באוטובוס, מטוסים, כל מיני. אז אתה חייב ללמוד הכל, תוך כדי, כל דבר שאתה לומד נשאר איתך. זה סטנלי, מי שבעצם הקים את מארוול קומיקס, כן? עם הספיידרמן הפוך שם למעלה. זה היה שער לחוברת. עוד משהו שעשית, פשוט באמת מדהים. תכף נחזור לסיפור האישי שלך, אבל אני רוצה לשמוע ממך רגע תובנות על הדמויות עצמם. מה ההבדל, למשל, בין סופרמן, באטמן וספיידרמן מבחינת המסר שלהם לעולם? סופרמן בעצם הוא
הוא תמצית הרעיון המשיחי שאנחנו מכירים. ממש. הוא לא רוצה שום דבר, הוא עושה את הכל, הוא לא מכריח אף אחד לעשות שום דבר, הוא רק רוצה להיות הישר ענף בעצמו כדי שזה יהיה השפעה. באטמן יותר בעייתי. באטמן, הוא היה לו, וההורים שלו נהרגו, והיה עשיר, אז הוא עשה כל מתקנים ודברים כדי ללחם בפשע, פושעים שהרגו את ההורים שלו וכל הפשע בעיר שלו. יש לו מסע גדול על הכתף, והוא, הפתרון שלו זה להכניס טרור לעולם הפשע. אז הוא בעצם יותר לכיוון הימין, כן, הזה. בסופרמן הוא, או סופרמן הוא בשמאל... ספיידרמן. עכשיו, ספיידרמן הוא בכלל לא שייך לאלה. ספיידרמן הוא ילד מבולבל, כשקיבל את הכוחות שלו בטעות, והוא באמת לוקח לו זמן להתמודד לחיות איתם, והוא מאוד אנושי, וכביכול מרוול הולכת על הכיוון של יש כאן אנשים, והם לא רוצים תמיד להיות גיבורי על, וזה נכפה עליהם. אז הנה מצאנו קצת, ובכוונה שאלתי אותך על זה, כי אתה חיפשת את המשמעות מאחורי מה שאתה עושה. ובגיל צעיר, כמו שחנה סנש אומרת, כל קורה והלכתי, הלכתי כי קרה הכל, הלכתי לוואלפול. כלומר, יש איזה משהו שדופק לך על הלב, ואומר מה? אנחנו נמצאים כאן לסיבה, כל אחד מאיתנו. החיים מלמדים אותי שיש לכל אדם, ובמיוחד, בקל וחומר, לכל יהודי, משהו שהוא חייב לבטא כאן בעולם. משהו ייחודי. בשפה שלנו, עוד בתורה. כן? יש עוד, יש שם משהו שרק הוא אמון על הפצתו. רק הוא קולט לגמרי כמו שצריך. במה, אתה שומע את זה? אתה מבין את זה? כן, אני... זה אירוע מסוים? עברתי אירוע כזה כאשר אני עומד בפני השם ואומר, ההצלחה הזאת לא קורצת לי כבר. משהו לא נכון פה. כל העולם ככה ואני יושב כאילו על סופרמן, שזה לא... לא רואים איך זה יקדם, גם התנאים קשים. אני מרים ידיים ואומר, מה אתה רוצה ממני? וזה נכון לעשות. לשאול את השאלות הקשות, ואפילו לפעמים להקריב משהו כדי לקבל תשובה. אם אני רוצה להישאר באזור הנוחיות שלי, אז זה לא ישתנה שום דבר. אז החלטתי לצאת, במטרה להגיע למד... הפסקת ללכת למסיבות ולקבלות פנים, והלכת לשמוע בעצם מה הוא רוצה ממך. בדיוק, הלכתי למדבר, לקחתי תנ"ך, ואני יושב וקורא... כשאתה עוד לא יודע שאתה יהודי, אנחנו צריכים, לצאת להפסקת פרסומות קצרה. אז עוד מעט אנחנו נשמע ממך איך בדיוק גילית שאתה יהודי כשהחלטת שאתה רוצה להיות יהודי. נכון. שזה די מדהים. ואולי בין לבין אתה תצליח לעשות איזה איור קטן שלי, נעשה לך מבחן. אז הפסקה קצרה, מיד חוזרים. אנחנו עם מיכאל נצר, שאייר את באטמן, ספיידרמן, סופר וומן, וגם אותי. בוא נראה מה יצא בהפסקת פרסומות הקצרה שנתנו לך. וואו! הנה, תסתכלו אתם ותגידו לי אם זה דומה, לגמרי דומה. וואו, זה מדהים, וזה רק בעיפרון. לא לגמרי דומה, זה 5-7 דקות. כן, זה בקווים, וזה עיפרון. עיפרון פשוט. היא פשוט. זה כלי פשוט. נכון. הכי פשוט. הכי אהוב. לפני הפרסמות, דיברנו על זה שהיית באמת בסצנה של הקומיקס בניו יורק, וחיפשת את התפקיד שלך בעולם, מה השם רוצה ממך. אני יודעת שהיה איזה בחור צעיר בן 17 שאמר לך איזה משפט, כאילו ש... עורר בך משהו, נכון? זה שרצה לצבוע את הציורים שלך בדיו. אני
מנסה לזכר למה... מה אני קראתי. כן. שאיזה בחור צעיר יהודי, כי זאת הייתה סצנה של יהודים. אוקיי, את מדבר על האיש שעושה דיו על הצייר, זה ג'וזף רובינשטיין, צייר נכון דיו, ואז באותה תקופה בהחלט היה מתח בין אם אפשר לקבל, אם אני צריך שהוא יהיה איש הדיו הבלעדי על העבודות שלי. אתה עושה עיפרון, מישהו אחר עושה דיו, כן. והוא מאוד מאוד רצה לצבוע כן, את הציורים כן, וזה מאוד קריטי לציורים של שלך, זה מאוד קריטי. כי אם זה דיו לא טוב, אז זה הורס את הכל. ואני רציתי לשמוע את זה, והוא אמר, איך אתה יודע שאני לא אעשה את זה יותר? ובסוף הוביל אותי לנקודה שסמוך קצת על, על השם שיסדר, בוא תעזור למישהו. זאת אומרת, זה ככה התחיל הסיפור, כן? וזה מאוד נגע בי, וזה נכון, ואני השתדלתי להיות כך כל החיים, אבל אנחנו רק משתדלים ועושים כל מיני שטויות לפעמים. זה... אכן קירב אותי לשאלה הזאת, להרמת הידיים הזאת, לא לשם, האירוע הזה. הבנתי לבדי שאני צריך להתרחק מהמקום, מהאזור שעבדתי וגרתי בו. כי זה יותר מדי השפעה, כוח, להשאיר אותי שם, שרציתי להתנתק מזה. אני חושבת שהרבה אנשים יכולים להזדהות איתך על החיים של עצמם, שהם באיזשהו לופ, או של הצלחה, ולפעמים גם לא של הצלחה, אבל מנסים לגלגל את הגלגל שהם נמצאים עליו, ואתה פשוט הלכת לגלגל אחר. ויצאת מניו יורק, ואני מדלגת קצת כדי שנספיק, היית במדבר, סיפרת לנו שהסתובבת עם תנ"ך, ואז חזרת הביתה, ודיברת עם סבתא שלך, והיא הפתיעה אותך. כן. אני אגיד שזה קרה בערך 9 חודשים אחרי הטיול הזה, אבל קודם היה לי הרבה מתח בניו יורק כשחזרתי לשם, וכמובן לא הבינו הרבה דברים שקורים אצלי, אז כי התחלת מגיע... להיות קצת מוזר, אתה פתאום רוצה לעשות קומיקס על אלוהים ועל שלום עולמי ועל היסטוריה של... על היסטוריה של הכתובים של האנושות. כן, איך זה כל... מה זה כל זה? באמת, צריך... אז אמרו לך, בוא, תעשה לנו בבקשה את הספיידרמן, תעזוב איתנו את המילים שלך. כן, בדיוק, והמתח הזה פשוט הוציא אותי משם עוד פעם, בדרך לארצות הברית, להמשך המסע, עצרתי בבית של אמא שלי, ובאותה תקופה הסבתא שלי הייתה שם, ו... ישנתי בסלון הלילה הראשון, הייתה סבתא שלי פשוט הסתובבה בין הבנות שלה, ובבוקר אמא שלי לא הייתה קמה, הלכה לעבודה, סבתא שלי, אני מתעורר ב... לא יודע, 9 כזה, והיא הולכת הלוך ושוב על בסלון, כאילו מחכה שאני מתעורר או משהו, כן? ככה זה נראה. קמתי ו... ועוד לפני קפה, בוקר טוב, מה שלומך, וזה סבתא שלי מאוד מאוד הייתה על זה. השם ישמור אותה. היא פשוט עמדה ככה מעלה ואמרה, אני שומעת שאתה הולך מחפש את השורשים ואת זה שלך. אין, אל תחפש אצל הנוצרים, אין אצל הנוצרים, אין אצל המוסלמים, אין שם דבר. הכל מתחיל עם היהודים, אנחנו יהודים, היינו יהודים. ועכשיו צריכים לחזור. במילים דומות האלה. זה כן, שוק. היינו יהודים ו... אתה גדלת כדרוזי בלבנון. נכון. פתאום סבתא שלך אומרת, נכון. אם, אני מבינה למה אתה כזה כן. מחפש אלוהים, כי אתה כן. יהודי. אתה כן. בשוק? הייתי צריך להיות. אבל, אבל לא. אבל מה, אני כבר במסע, אני כבר יודע שאני יהודי. איך אני יכול להיות בשוק? אני יודע בפנים, בין אם אני יהודי או לא, זה לא משנה. אתה במשימה, זה תלוי באם עכשיו אתה יהודי. אתה במשימה, אתה יודע שאם השם שולח אותך לזה ומביא אותך לישראל, אתה יהודי. אז אמור להיות בשוק, אבל זה לא היה. מדהים. כאילו בלעתי את זה והמשכתי ברגיל, כן? זה מסדר לי. אוקיי. Okay. כן? טוב שאת אומרת, כי אני בדיוק... כן, כן. זה מה שאני חושב על עצמי. ממש כזה, מדהים. כי... לא השאלה הזאת מאז, הייתי אומר, חודשיים לפני המסע, השאלה הזאת לא הייתה רלוונטית כבר. מדהים. מי אתה מבחינת יהודי, דרוזי, זה...
אנחנו קופצים. אתה היית, הלכת לטפל באבא שלך בלבנון, שהיה בלבנון, והוא היה צריך אותך לקראת ניתוח, ונתקעת שם חודשים רבים, ואז פורצת מלחמת לבנון. ואתה היהודי נמצא בלבנון עם אביך הדרוזי, אל מול כוחות צהל, סיטואציה באמת לקוחה מאיזה עלילון קומיקס, ואתה בעצם האחרון שמצליח לברוח משם, מביירות, דרך צידון, לראש הנקרה, רגע לפני שכבר אי אפשר להיכנס לארץ. נכון. זה נס. זה לא מוסבר לחלוטין. הצלחת לצאת משם, שאתה בעצם עדיין מחפש את התשובות למה שרוצה. הנס היה הבריחה, בינו ממש סרט זה. כן. אנחנו עולים במונית ואומרים, נעבור את כל המחסומים עד לצידון, איפה שצהל היה. עברנו מחסומים קשים, עוינים לשנינו. הוא, מי שהייתי איתו... היית עם עוד שותף. עם עוד מישהו... ישראלי שנתקע שם. והוא רוצה לברוח, כן, והוא לא יכול. אז עלינו במונית פשוט. ולא הייתה ברירה. ועברנו מחסומים קשוחים ביותר. פחדת שתמות שם? אני לא. אני גם חושב שהוא לא די הבין שמסתדרים. לי העניין הזה של בכל מצב של סכנה שהיה לי, גם במלחמה שם וגם באמריקה, בתקופת הנדודים, פחד לא הרגשתי. משהו בי אומר, רגע, אתה כבר נכון, אתה... השם כאן מוליך אותך בחיים, ממה אתה מפחד? זאת אומרת, זה לא. אבל היראה של צריך לכבד כל אירוע לפי כל אירוע צריך לכבד לפי מהותו. ואי אפשר לזלזל בזה שיש מחסומים של כוחות עוינים. צריך להיכנס לזה לכל דבר. התייחסת לסכנה, אבל לא פחדת. שזה שני דברים שונים. מיכאל, את סוף הסיפור אמרתי כבר בהתחלה, היום אתה תושב אופרה. אני אספר גם לצופים שלנו שלפני שנתיים עשית איזשהו סיבוב בארץ עם תרמיל ומקל, ופשוט עברת ממקום למקום לצייר אנשים כמו שעשית איתי, ואתה גם עושה שיחות ככה מדי פעם, באמת מעורר השראה. אני רוצה להתעכב איתך על איזה סיפור מעניין שהיה בחיים שלך. אתה בעצם איירת פסל בין 15 מטר, כן, 5 קומות כמעט, של ערפאת כמחאה מול ארצות הברית. מה זה היה בשבילך פתאום לקחת את הכישרון הזה שלך ולצאת מול המעצמה הזאת? זה היה במחאה לזה שארצות הברית עשו הסכם, הסכימו עם ערפאת לדבר איתו ולהכניס לו מקומות. נכון. ובאנו עם מסר נגד ערפאת, רצינו להראות אותו במלוא הרוע שהוא מייצג ושזה המהות שלו, וזה היה אגרוף לממשל האמריקאי, פשוט בפנים. לא מקבלים את זה. כמובן, זה לא ממשלת ישראל, אלא מוחים. אבל זו הייתה מחאה חזקה, חזותית היה לה מרשימה, ועשתה את שלה. ינו, לא היה כוח תקשורתי בארץ או במדינות הסביבות שלא התייחסו לזה. אפשר עוד הרבה, אבל אני רוצה לשאול אותך לסיום, אם מישהו שומע אותך ואומר, הבחור הזה גדל בלבנון, הגיע לארצות הברית, היה מגה סלב בניו יורק, צייר את הדמויות קומיקס הכי מפורסמות בעולם, היום הוא אב לשישה, אתה נכון? חמישה. באופרה. ושמבחינתך ללכת, ואנחנו רואים את המשפחה היפהפייה שלך, ללכת ברחבי הארץ ולצייר פנים של אנשים, זה דבר שממלא אותך. מה הדבר שאתה רוצה שיקחו מהתובנות שלך בחיים?
כל מה שאני סופג מהמסעות וכל מערכת החיים, וגם הרבה בזכות גם אשתי והילדים עצמם, על החיבור הזה המשפחתי שהוא יחסית היה חדש לי. אני יכול להגיד שמה שצריכים כולנו, אני אומר על עצמי קודם, אבל מה שאני רואה שהתהליך שאנחנו עוברים אותו הוא שאנחנו הופכים מאנשים שמונעים מתועלת עצמית לאנשים שמונעים מרצון להיטיב לאחרים. זה בעצם כל תהליך ההתפתחות של האדם, ואפשר לראות בתורה שזה בעצם כל מטרת הבריאה. מטרת הבריאה לפי התורה והקבלה זה שהשם רוצה להנות לברואיו, אבל הדרך בשבילנו להגיע, לקבל את ההנאה האמיתית, זה לנסות להיות כמוהו רוצים להיטיב לאחרים, ואז זה נהיה גאולה. זה בשתי מילים, כל הסיפור, ועל זה אנחנו נתלים. כן? זה קצת מה שהתחלנו את השיחה, כן. על סופרמן שאין לו שום סיבה אחרת, כן. רק להיטיב עם העולם. כן. ואולי בגלל זה קראת לו איזה מין דמות משיחית, כן. שכזאת. זה אכן עושים. אני רוצה מאוד מאוד להודות לך על השיחה הזאת, שהיא באמת על קצה המזלג, על הקשר בין אומנות לתיקון עולם, ועל הקשר בין חיפוש עצמי ליכולת באמת להביא את עצמך, לא רק כזה חיפוש עצמי, אלא למצוא את התשובה בלתת לאחרים, ולסיים עם איור אחד קטן שהתחבא בין כל הדברים שראיתי, ובעיניי זה הרבה מאוד ממה שאתה, אנחנו יכולים לראות את זה? הנה, ציירת את? כן. ציירת את עמונה בעצם, איזה וונדר וומן נאבקת שלא יהרסו בתים בישראל. כן. ובעיניי האיור הזה הוא כל כך הרבה ממה שאתה. תודה גדולה. תודה לך. תודה לכם שהייתם איתנו, אנחנו נהיה בשבוע הבא עם עוד סיפור מרגש, לא פחות, תהיו איתנו, להתראות.